מאובן. בוזגלו, בוזגלו בועט, איזה גול, איזה גול, תחזיק אותי, תחזיק אותי, השביעי של בוזגלו, 1-0 להפועל חיפה, יוצא מן הכלל. גם אם אתה יודע לאיזה פינה זה הולך, עדיין אי אפשר, אי אפשר לעצור את הטיל הזה. אז אמרתי שבוזגלו לא כבש מעולם לרשת של הפועל חיפה. אוי אוי אוי, איך הוא עושה את זה? הדייוויד בקאם הישראלי אולי, בוזגלו מסגל לעצמו תכונות לא רק של שחקן אחראי, אלא אחד שכשהוא מניף את הרגל, אף אחד כבר לא יכול לדעת מה יצא לו.